השבת שהיא יסוד קיומו של עם ישראל. אותי ביני ובין בני ישראל. אות וברית שקראת הקדוש ברוך הוא עם עם ישראל ובכך הבדילנו מכולם. היום אנחנו חיים בעולם מודרני שכולם עובדים לא שישה ימים, חמישה, ויש מקומות שכבר עובדים ארבעה ימים. אבל עלינו לזכור שבעבר כל העולם עבד שבעה ימים, ולא רק שבעה ימים, 12 ו-14 שעות ביממה. והנה בא עם ישראל ועוצר את השעון. עם אחד ומיוחד איננו עובד חמישית מהשבוע, לא שביעית, כי כבר ביום שישי אחר הצהריים מעיטים את הפסים, את פסי הייצור. שביעית זה 14%. תוסיפו עוד מקדימים לבוא ותקבלו את האחוז. אני כבר לא מדבר על תוספת של חגים. ברור שזה לא רק שינוי חברתי, וגם שינוי מאוד מאוד קשה כלכלי. כל המתחרים שלך, כל השוק, כל המשק עובד שבעה ימים. כבר מנקודת המוצא, התוצרת שלך יותר יקרה ב-20%. כי אתה לא עובד. והנה פלא. היהודים לא היו ידועים בתור עם מפגר מבחינה כלכלית, בתור עם עני ונכשל, אלא כל מקום שהוא בין בארצות המזרח ובין בארצות המערב, כולל בעולם האלילי העתיק, היהודים נמנו על השכבות העשירות. וכמו שאמרו חז"ל, גם ביותם בארץ אויביהם לא מאסתים. שאל אביך ויגדך. מעולם לא הייתה יהודיה משרתת, עוזרת, שפחה אצל גויות, אצל גויים. ותמיד היו להם, כולל היום, עוזרות, משרתות, שפחות מהגויים. הם היו במצב כלכלי טוב. למרות שלא עבדו בשבת. איך זה מסתדר? א', ב', למה? אז מה? שבת שלמה אני לא יוצא מהבית? לא רדיו, לא טלפון, לא טלוויזיה, לא נוסעים? הוא מרגיש מוגבל. שתיים, איפה כל ההנאות של החיים? בסדר, הוא לא עובד, אבל למה ללכת לים? למה לא יוצא לבקר את הדודה באפולה? כולכם יודעים את זה. והאחר אומר, רגע, זה הורס את המשפחה. כל המשפחה נפגשת דווקא בשבת. לא עובדים, באים, נפגשים. נמצא שאותה שמירת שבת דווקא מערערת את הקשרים המשפחתיים. ארבע. השבת נועדה לתת שמחה. אבל איזה שמחה יש לו? בלי רדיו, בלי טלוויזיה, בלי מוזיקה, בלי בית קפה, בלי כל הבידור. כולכם מכירים את הטענות האלה. הלאה. אותו אדם מודרני שרואה בשבת הישג סוציאלי, שהעם היהודי היה הראשון שהביא את זה לאנושות. אבל הוא טוען, רגע, אז אני לא עובד, נכון? סוגר את המשרד. אבל רגע, למה אסור להדליק חשמל? למה לא להדליק טלוויזיה? מה לזה ולעבודה? הכל אולי היה בשביל פעם, למדו אתכם בבית ספר, להדליק אש הייתה עבודה קשה, וצריכים להביא אבנים, ולשפשף, ויצא ניצוץ, אנחנו בעולם מודרני. לכן הקדמתי, רבותיי. השבת הייתה קשה לקיום בעבר הרבה יותר מההווה. והעליתי את הנימוק הכלכלי. בעבר, כשכל עמי תבל עבדו שבעה ימים,
והיהודי היה חייב לנצור ולעצור את כל העבודה שלו בשדה ובעיר, בתעשייה ובאדמיניסטרציה, הוא היה בעמדה הרבה יותר נחותה. והנה למרות זאת, ועל אף זאת, שמרו ישראל בכל מקום את השבת. אם יהודי רצה לצאת בשיירה, זה לא כמו היום משך הטיסות כל יום 10 פעמים ביום. נו, שיירה זה של גויים, איך הוא יצא לדרך? הם נוסעים 7 ימים. היו בעיות הרבה יותר קשות מהיום, הרבה הרבה, והיהודים שמרו את השבת. ובמקום שלא שמרו, נעלמו, נטמעו. ולכן אמר לא אחר מאחד העם, שלא היה אדם דתי, את אמרתו המפורסמת, יותר מששמרו ישראל את השבת, שמרה השבת את ישראל. כי בכל מקום שלא שמרו את השבת, דור, שני דורות, הלכו, נאבדו, התבוללו. ולעומת זאת, היום, בחיים שלנו, מאוד קל. יש לנו הכל מוכן. כאן שעות שבת, וכאן פריזר, וכאן פריג'ידר, וכאן פלטה, הכל מסודר. והעולם כמובן לא עובד 7 ימים, בקושי 6, 5 ואולי 4. אבל אנחנו ננסה עכשיו להבין את המה, את הלמה, את המשמעות. כי 6 ימים עשה השם שמיים וארץ, וביום השביעי שבת וינפש. שימו לב רבותיי, העולם נברא עולם חומרי. בכל 6 הימים ברא הקדוש ברוך הוא את השמיים ואת הארץ, את הים ואת הצמחים, את החיות ואת הכוכבים. הכל חומר. והנה בסופו של היום השישי נברא האדם, רק בסופו. ומשעה שנברא האדם, נברא הרוחניות בעולם. ויפח באפיו נשמת חיים, ויהיה האדם לנפש חיה. האדם הוא אותו יצור יחיד ומיוחד, אשר אין ארוך לו, לא בשמיים ממעל, ולא בארץ מתחת. בשמיים ממעל יצורים רוחניים, מלאכים, שרפים, אופנים, חיות הקודש. בארץ מתחת יצורים גשמיים, דומם, צומח, חי, חומר. האדם הוא סינתזה. הורכבו בו 2 דברים שונים. מחד, חיה. גוף, בשר ודם עפר מן האדמה. עם צרכים, עם יצרים, עם טבע, כמו כל יצור עלי אדמות. ומאידך, נשמה, כוח רוחני עליון, באיכות וברמה הרבה יותר גבוהה מכל המלאכים, כמו שכתוב בספרים הקדושים. ברמה מאוד גבוהה. אותו גוף לפני חטא אדם הראשון לא היה עליו לעבוד כלל וכלל. ישב בגן עדן. אבל אין אנחנו עוסקים כרגע מה שהיה אלא מה שהווה. ולאחר חטא אדם הראשון התקלל האדם בזיעת אפיך תאכל לחם. ועליו לעשות רק בשביל להוציא לחם 11 מלאכות. לחרוש ולזרוע ולקצור ולדוש ולטחון 11 מלאכות עד שיש לו פת לחם ביד. על כן אומר הפסוק 6 ימים תעבוד ועשית כל מלאכתך. כך ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו. שחייב האדם לעבוד, ובזיעת אפיך תאכל לחם.
לא כמו כל החיות, הציפור איננה צריכה לעבוד, מאכלה מוכן, וכך כל העולם, מהמיקרובים הכי קטנים, ועד הפילים והג'ירפות, הם אינם צריכים לעבוד, האדם צריך, האדם חייב, לא רק למען לחמו, גם למען בגדיו, ואפילו למען המעון, הבית, מה שלא צריכות החיות, כל אחת ומקומה. לכך שישה ימים, כי המספר שש מסמל את החומריות, את הצרכים הפיזיים שיש בעולם, כי העולם החומרי נברא בשישה ימים. ומכאן שכל דבר חומרי, מסביר מהר"ל מפראג, יש לו שש נקודות ציון, קוראים לזה נקודות המעטפת של הקוביות. צפון, דרום, מזרח, מערב, מעלה, מטה. זה עולם החומר. ומה נעשה? בעל כורחנו אנחנו קשורים בו. בעל כוחן אנחנו משועבדים לו. אבל, ומה עם אותה נשמה? אותה ישות עליונה רוחנות שנטעה בו באדם. אמרים חז"ל, אמרה הנשמה, שמת אותי אצל האדם, יעמל ויגיע תמיד, ומתי יהיה זמני שלי לעסוק ברוחניות? אמר לה הקדוש ברוך הוא, אתן לעם ישראל יום, יום יחיד ומיוחד, שבת שמו, שהוא יום של נשמה, שהוא יום של רוחניות, שהוא יום של נשמה יתרה, זה הפירוש. ולכן זה ניתן רק לעם ישראל. לא נתן אותו לכל עם ולשון. היום הזה נקרא יום מנוחה וקדושה. נחזור לראשית הדברים. זה לא יום מנוחה סוציאלי. זה לא יום מנוחה פשוט. זה יום שהוא תשלובת של מנוחה וקדושה. אם אין קדושה לא תהיה מנוחה. אם לא תהיה מנוחה, לא תהיה קדושה. צמד. צמד של דברים. היא מנוחת הגוף, שהיא עבודת הרוח. ולכן בכל תפוצות ישראל, מאז ומעולם, כולל גלות מצרים. כתוב במדרש רבה. גם בגלות הראשונה, גלות מצרים, שמרו את השבת. והיו להם מגילות, ספרים, כתבי יד, מאברהם, יצחק, יעקב, שהיו יושבים ומתאספים בשבת ללמוד תורה. גם בטרם ניתנה התורה הפורמלית. היו להם. כלומר, השבת היא חלק מישותו של עם ישראל עוד בטרם ניתנה תורה. היא המציאות. ובכך נבין את המדרש, רבותיי, בשעה שברא הקדוש ברוך הוא את היום השביעי, כתוב שעל היום הזה. יום ראשון יש לו בן זוג שני, שלישי, רביעי, חמישי, שישי, מה איתי? פרד, דבר שבע. אמר הקדוש ברוך הוא ליום השביעי, עתיד לקום עם, בעוד 2,000 שנה, יקום עם, עם של אברהם, שאת תהיה בת זוג שלו. ומכאן שאין שבת בלי ישראל, ואין ישראל בלי שבת. תראו איך הקדוש ברוך הוא סיבב הסיבות. אולי ידוע לכם, כשקמה הנצרות לפני 2,000 שנה, היום הראשון שלהם של הבטון היה שבת. הנוצרים הראשונים, שהם חשבו שכל עם ישראל יהפכו לנוצרים,
זאת הייתה השאיפה שלהם אז, וגם היום. הם הלכו לקראת היהודים ולקחו את היום שבתון שלהם, שבת. רק אחרי שהם ראו שהיהודים לא באים אליהם ולא מתנצרים, אז הם הפסיקו לעשות ברית מילה, כי הם היו עושים בהתחלה גם ברית מילה, הנוצרים הראשונים. עזבו את ברית המילה ועזבו את השבת ולקחו לעצמם את היום ראשון, עד היום. אותו דבר עם המוסלמים. בהתחלה מוחמד לקח את שבת. אחרי שהוא ראה שהיהודים לא מוכנים להצטרף אליו, אז הוא עבר ליום שישי. תראו איך הקדוש ברוך הוא מסובב הסיבות, שהשבת תישאר אך ורק שלנו. מפני שלפי האמת, תדעו לכם, כתוב בתלמוד, גוי ששבת חייב מיתה. השבת היא לא בשבילו בכלל. צאו וראו מה קורה בעולם הנוכרי ביום ראשון, שהוא יום שבתון שלהם. לפי התורה, גוי חייב לעבוד שבעה ימים. חייב. שנאמר יום ולילה לא ישבותו. צאו וראו, הם גנבו לנו את מה שנקרא יום שבתון. היום שיש הכי הרבה הרוגים, פצועים, שדידות, שיקורים, זה יום השבתון. וארצות אירופה, ביום ראשון עוברת מסעית כזאת, כמו של זבל, ואוספת מהרחובות שיקורים שלא ידרסו את המכוניות, מי שיודע. וכשיש להם גם איזה חג המולד, יומיים שלושה חופש, בפחות מ-500-600 הרוגים זה לא נגמר בארצות הברית. מתאונות ומדקירות. כי יום חופש, שאין בו רוחניות, הוא יום אסון לאדם. אין חופש לאף אחד, לא לאריה ולא לג'ירפה ולא לפרה ולא לאדם. אין דבר כזה. אלא, לעם ישראל אמר הקדוש ברוך הוא, יום השבת ישמש לכם כיום של עבודה, אבל עבודה רוחנית. ותקראו תיאורים, לא מלפני 2,000 ו-3,000 שנה. תקראו מלפני 80 שנה ו-70 שנה. בוורשה או בסלוניקי, בפס ובקרקוב, בערי המזרח ובארצות המערב, בכל המקומות. איך הייתה נראית שבת? תקראו, כשאני קורא את התיאורים זה מדהים אותי, כי אני לא רואה דברים כאלה. אנשים היו קמים ב-2 ו-3 בלילה והולכים בבית כנסת. אלה אומרים פיוטים ואלה בקשות ואלה לומדים חומש ואלה לומדים זוהר ואלה לומדים גמרא שעות, שעות, שעות. אלה לבד ואלה עם הילדים, אלה עם הרב ועם הקהילה. כך עד שעות התפילה, מתפללים, באים הביתה, אוכלים בשמחה, כל המשפחה, שרים, הולכים עוד פעם ללמוד. מתי יהודי מילא את הבטריה? מתי הוא עשה ריצ'ארג'ר? מתי המטען שלו עבד? בשבת. כאן עלינו להבין מהי שבת. מה זה שבע? ציינתי לכם ש6 זה המספר של הטבע. של כל חומר שיש לו 6 נקודות ציון, כמו שיודע כל אחד שמתמצא בסרטוט. קוראים לזה 6 היטלים. אבל הפנימיות מוגדרת כ7. המהות, מהו? מהו החומר? נחושת, ברזל, עץ, אלומיניום. קוראים לזה הנתון מספר 7, הוא המהות. המהות של האדם היא נשמה. הגוף הוא מעטפת. הוא מעטפת שמתחלפת. גם הגוף משתנה כל הזמן, זה מטאבוליזם. תאים נוצרים, תאים נושרים. כמו שהבגד מתחלף, גם הגוף מתחלף כל הזמן. דבר אחד נשאר, זוהי הנפש. כי כמו שכתב רבנו חיים ויטל בשערי קדושה, כבר נודע אצל בעלי מדע, כי גוף האדם איננו האדם, אלא בגד אותו לובש את הנשמה לתקופה מסוימת כשהיא עלי אדמות,
אותו בגד שיתאמן באדמה, בשעה שהנשמה תחזור אל המקום ממנו בא. שבע הוא מספר שלא מתחלק, הוא מספר ראשוני. והוא היסוד של הפנימיות, של כל העולמות. הוא היסוד. כותב רבנו אור החיים, רבי חיים בן עטר זכר צדיק לברכה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בששת ימים. אבל תקשיבו טוב. בשמות הוא כותב את זה. מה שכתב בזוהר, שמות פ"ח עמוד ב', כי ביום השבת משתלשל השפע של כל ששת ימי המעשה. יכוון על זה אומרו ויברך, כי בו ציווה השם את הברכה לחיות העולמות. אכן, מצינו כי הקדוש ברוך הוא גילה הדבר במה שאמר בעשרת הדיברות, כי ששת ימים עשה השם את השמיים. הרגילה. כי בשעת הבריאה לא ברא השם כוח בעולם זולת לעמוד ששת ימים. לטעם הנודע לו. כלומר, הוא מסביר את זאת על פי הקבלה. על פי חוכמת הקבלה, מסביר רבנו חיים בן עטר, הקדוש ברוך הוא שברא את העולם נתן לו כוח אך ורק לשישה ימים. כמו שכשאתם קונים היום איזשהו מכשיר, איזה מכשיר סלולרי, אומרים לכם, הבטריה הזאת שעתיים, זאת 4 שעות, יש לה 8 שעות, זהו, לא יוכל להחזיק יותר. אתה חייב למלא אותה. הבטריה של העולם מחזיקה 6 ימים. ואז אומר בזוהר הקדוש, ביום השבת חוזר השם ומשפיע נפש לעולם שיעור המקיים עוד 6 ימים. וכן זה הדרך. וזולת זה היום היה עולם חרב. בגמר ששת הימים הוא חוזר לתוהו ובוהו. וצריך לכינו פעם אחרת. באמצעות שבת העולם עומד. כלומר גם ברמה החומרית, ביום שבת קודש, יורד שפע לעולמות מעין בריאת העולם. לא יום פשוט הוא. ביום שבת הקודש, הקדוש ברוך הוא ממלא את העולמות. ומי הם הכלי שדרכם עובר הוולטאז', כמו שאנחנו צריכים לרצ'ארג'ר, לטלפון, איזה חוט, איזה טרנספורמטור. דרך איפה עובר השפע לעולם? דרך עם ישראל. אנחנו המדיום. זה מסביר אור החיים הקדוש, שהיה גדול הדור, מי שיודע. על פי הזוהר הקדוש. כך רואים את זה בתורת הקבלה. יורד זרם חדש לעולם, דרך עם ישראל. עם מקדשי שביעי. לכן ניתנה השבת לישראל ואך ורק לישראל. ואני תפילתי לך השם את רצון. מתי אומרים את זה? בתפילת מנחה בשבת. למה? פרשו הראשונים, יש בטור, שעם ישראל, כנסת ישראל, אומרת לקדוש ברוך הוא, צאו ראה מה עושים הגויים, יש להם יום חופש. צאו ראה מה הם עושים אחרי שהם שותים ואוכלים, ויש גם יין, קצת אלכוהול, מה עושים? מתהוללים ומשתוללים ומרביצים. מה אנחנו עושים? הנה אכלנו, הנה שתינו, וגם יין רבינו, ועכשיו אנחנו הולכים לבית כנסת. עכשיו הולכים ללמוד. עכשיו הולכים להתעלות. אז איפה עוד יש לך עם כזה? בזכות זה תשמע את התפילה שלנו. זה הפירוש. ואני תפילתי לך השם עד רצון, תתבונן. בורא עולם, איפה יש עוד עם כזה ומי כי עמך ישראל גוי אחד בארץ. והכל באותה שבת. זוהי המציאות של שבת.
יש אצלי בבית, ולא רק אצלי, כמעט כל שבת, אולי כל שבת, שנים, אנשים שלא ראו מה זה שבת. מה פרוש לא ראו? יכון, אומר לי, תראה, אני ראיתי, אני בית מסורתי, אני בית דתי, אני מבת ים, אני מחולה, אני מאפולה, אני בתל אביב. אבל פתאום מגיע למקום שהעולם משונה. אף אחד לא נוסע בשבת, שכונה שלמה, מדרחוב, 26 שעות ילדים רצים בכביש. כל, כלום, לא פלאפון, לא טלפון, הכל רילקס, הכל רעוע. הכל רגוע. והנה הוא יושב בבית, צעודה, שעתיים, שלוש, ארבע, שבעה, שמונה, עשרה ילדים, בשקט, בשלווה, מתחרים מי יגיד יותר דברי תורה, מי יודע להשאיר יותר טוב, ואדם חושב שהוא באיזה מחזה, באיזה הצגה מבוימת. לוקח לו הרבה זמן להתעכל, להקל את הרעיון שהוא כאן בעולם. אז איך זה? הוא אומר לך, אתה יכול להסביר לי? תסביר לי, באמת. אנחנו ילד אחד, שתיים לא מסתדרים. איך יושבים כאן שבעה ככה בשקט? איך? תגיד. אתה לא מותקן בחדשות? מה קורה? נכון, אתה נמצא בעולם הבא. אתה צודק. אני אומר לה, אתה צודק, אתה לא בעולם הזה. כי השבת נקראת מעין עולם הבא. מעין עולם הבא. לא, אין לך כלום. כל מלאכתך עשויה. אין לך דאגות שלא לביזנס, ולא של העבודה, ולא של המערך, ולא של הליכוד, ולא של הבורסה. כלום, הכל מת. זוהי שבת. עכשיו תבינו. רק טלפון, רק... זה לא שבת. אנשים חושבים, וזו טעות, שהם לא אשמים, השרישו לה אפיקורסים, אפיקורסים בתוך בית הספר. שהשבת נועדה למנוע מלאכות קשות, להדיק אש עם אבנים ולשפשף ולרוץ, ופעם חרשו עם החרשה ועם שור ועם סוף. לא! לא כתוב בתורה, לא תעשה עבודה ביום השבת. לא? ובכן, אם בן אדם ייקח בשבת, את השולחן, את השולחן, ירים אותו 500 פעם. איפול, התמוטט מהעפות. כל השבת הרמת משולחנות. הוא לא עשה אף עבירה. כי זאת לא מלאכה, זאת עבודת חמורים. עבודה, רבותיי, זאת מלאכה פיזית, בעברית. מלאכה זאת חוכמה. מלאכה. לא תעשה מלאכה, יצירתיות. כלומר, היצירתיות שהאדם נכון בה, היא צריכה להיות מופנית כרגע לנשמה. תהיה יצירתי, אבל ברוחניות. תהיה יצירתי, אבל עם אשתך והילדים. תהיה יצירתי, כן. עומד לו ילד קטן, מביא פתק מהחדר, מהבית ספר שהוא למד, וכל ילד רב עם השני. אני רוצה להגיד ראשון, אני רוצה להסביר, לא אני רוצה. ואבא צריך לבחון אותו, מה הוא למד, בחומש, במשנה, בכל השבוע, ולתת לו ציונים. והילד לא מתחמק מזה. הילד לא משתמט, לא, אני לא הייתי חולה, ואני לא יודע, כל אחד רוצה לראות כמה הוא יודע יותר. תהיה יצירתי. איפה נבנה התא המשפחתי היהודי, רבותיי? מה החזיק את עם ישראל מדורי דורות? הבית, המשפחה, האישה, הילדים, בטון. אבל איפה נוצק הבטון הזה? בטון צריך לעמוד בתוך מסגרת. הבטון הזה נוצק בשבת. אאוט, הכל אאוט. נכון, לא ים ולא חברים ולא טיולים, כאן, בפנים. תיצור, תיצוק. חוזקו של הבניין כחוזקו של הבטון שיש בו. זה ייתן לו את העמידות. כאן עם ישראל קיבל את הכוח, את היופי.
אני כבר לא מדבר על הגוף. אני זוכר, נו, זה יותר מ-25 שנה, היה רעיון במעריף עם אחד הקרדיולוגים הכי מפורסמים בעולם, רופא לב, שהיה מנהל מחלקת הלב של תל השומר. והוא סיפר בעיתון, ברעיון, הוא לא היה אדם דתי, שהוא עשה מחקר על יותר מ-20 אלף חולים. אתם יודעים מה זה יותר מ-20 אלף? בדרך כלל מחקר זה 200-300 חולים. הוא עשה את זה עשרות שנים על יותר מ-20 אלף חולים. והוא אמר אז חד משמעית, שסיכוייו של אדם שלא שומר שבת לקבל התקף לב, הם פי 5 מאדם ששומר שבת. והוא לא היה אדם דתי. והוא הסביר את זה ברמה רפואית. הוא אומר, בואו תראו, בן אדם שהוא שומר שבת, אבל נניח שהוא מעשן, וגם אם הוא לא מעשן אקטיבי, הוא מעשן פסיבי. והיום כל אדם הוא מעשן פסיבי, אם הוא נהג, אם הוא נוסח בכביש או ברחוב. שימו לב טוב, הוא אומר. הוא 20% מהשבוע, הריאות שלו נקיות. וכך הוא עבר חלק על חלק. הלב, זה המוחיות שלו הייתה. הלב שלנו עצבני כל הזמן ומתח. הוא טלפן או לא טלפן, הוא יבוא או לא יבוא, מה אמרו ברדיו, מה אמרו ברדשות, מה קרה? תסתכלי מהחלון, מישהו מחכה לי למטה. אנחנו באקשן, במתח, שמערר את הלב ומערר את העצבים. אותו אדם, 26 שעות בשבוע, אוברול, שקט. המכונה מתוחזקת. ואז הוא עבר למאיים. אנחנו כל השבוע לא אוכלים בזמן. אוכלים בעמידה, אוכלים בהליכה, אוכלים במכינות, רוץ, תביא, אנחנו עסוקים. מי ששומר שבת, לפחות יום וחצי הוא אוכל בזמן, שותה בזמן, שוב, רילקס של מערכת העיכול. הוא עבר חלק כרופא, ואמר, רבותיי, המכונה הזאת מתוחזקת יותר טוב. אגב, מחקר שהתפרסם עכשיו לפני כמה חודשים על ידי בית חולים הדסה, גם נערך על הרבה חולים, ידיעים. המחקר הזה דיבר כרגע על תוחלת החיים. תוחלת החיים, הוכיח המחקר, של, הם בדקו את זה לפי שכונות, של שכונות של חרדים, שליש יותר אנשים חיים. זה לא שנה, שנתיים. שליש ואומר, קרוב ל-20-30 שנה, בן אדם חי יותר. ואז המחקר בדק, חי יותר, אבל אולי עם צרות, עם כאבים, עם איסורים. ובכן, המחקר הזה פורסם בעיתונות מדעית. לא, שהלב רגוע וטוב לו. למה? המכונה מתוחזקת. אבל אני לא עוסק בזה עכשיו. אני מדבר כרגע על הממדים הרוחניים. כי התורה דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, הווה אומר יצרן, צריך לדאוג לכל חלקי המכונה. אז עם ישראל, שהוא מכונה מורכבת, אנשים מורכבים מאוד, אין עם שהוא חי במתח כמו אצלנו. אולי הסתובבתם בעולם, אולי ראיתם, זה לא יאומן. תבואו לברזיל, לארגנטינה, לאנגליה, צרפת, תקט איזה רגוע. כאן, אין יום שאין לו מתח. לא רק בגלל מצב ביטחוני, זה הטבע היהודי. אותו מתח, האדם צריך להכניס אותו למתח הרוחני שמקומו בשבת. לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת, אומר הזוהר הקדוש. מה זה האש? איזה הכעס. אומר ספר הזוהר הקדוש, שיום השבת זה מסוגל לכעס. אחר כך תשבו כמה דקות לבד, ותנסו בבקשה להיזכר. רוב המריבות שבת. בין איש לאשתו, בין אדם לחברו, בתוך הבית כנסת, בתוך הקהילה בשבת. בשבת.
זה יום של רוגז. ואני אסביר לכם למה. כי מספר 7 זה מלשון שבת, זה שבתון. זה מספר של חורבן. זה מספר שאין מזל. ולכן כשבן אדם הוא עוסק ברוחניות, הוא מונע גם את הכעסים והמריבות. זה הפירוש. לא תבערו אש, זה אש של הכעס. לפני כמה זמן, קראתי דבר מדהים. בגלובס, עיתון כלכלי שאולי מוכר לכם. הם עשו סקר בין 40 מראשי המשק בישראל. אולי מתוכם היו 2, אולי 3 דתיים. כמעט כולם לא. 40. ומה הייתה, מה היה הסקר? מה הייתה השאלה? האם יש לך איזה אמונות תפלות? אתם יודעים מה זה אמונות תפלות? שגונות. יש לך אמונות תפלות כלשהם? והיה דבר מדהים. כמעט כולם אמרו דבר כזה. שבשבת הם לא חותמים חוזים. כי כל החוזים שהם חתמו בשבת יצא נחס. יצא בלי מזל. הם לא אמרו בגלל דעת, אמונה, אמרו, לא היה מזל. ולכן הם הפסיקו לעשות חוזים, עסקים בשבת. כולכם מכירים את הפתגם, אפילו מדברים על העסק בשבת, לא יצליח. למה? כי שבת זה 7, 7 זה מספר עקר, 7 זה לא זוגי. 7 זה לא מספר זוגי, זה לא מוליד. אין לו ברכה. אין לו ברכה ל7 בגשמיות, חבל על הזמן. אף אחד לא יצליח. כי 7 זה מספר של רוחניות. לכן לא ניתן לשנות את הייעוד שלו לכיוון אחר. לפני זמן קצר נסעתי מונית. אני רכב עשיתי. הנהג מספר לי ככה, שהוא בשבת לא עובד. אמרתי לו, אתה עם מונית לא עובד? למה? אתה דתי? אמר לי, לא. אתה שומר שבת? לא. למה אתה לא עובד? מונית צריכה לעבוד 24 שעות, אתם יודעים. מחליפים, נהגים, תורנות, משמרת. אמר לי, כבוד הרב, אני אגיד לך, הייתי באמת עובד. כל שבת, אם לא אני, הנהג שלי, עומדים. יום אחד נסעתי עם איזה רב אחד. אמר לי, הרב הזה, תדע לך, משבת אין ברכה. מכסף של שבת אין ברכה. אבל הוא לא דתי, לא האמין לרב. אמר, אתה יודע מה, אני אבדוק את זה. לקחתי נייר ועיפרון, והתחלתי לרשום מה אני מרוויח חודש אחד. הכנסות והוצאות. אחרי זה אומר, השבטתי את המונית בשבת, רשמתי הכנסות והוצאות. אתה יודע, אצלנו נהגי מוניות זה לא דבר מסודר. אתה יכול לפעמים לנסוע, שעה לא תפס את הקליינט. אתה יכול לתפוס יום אחד 5 רפורטים. אתה יכול לתפוס שבוע אחד גראז' אחרי גראז'. ואתה יכול לנסוע, רק הורדת נוסע, כבר מחכה לך נוסע. כבר הורדת, כבר לוקח לך. אמר לי אותו נהג, ראיתי דבר מדהים. אותו חודש שעבדתי בשבת, אותו חודש שלא עבדתי, אותו רווח הגעתי. מכל מה שאני הייתי מרוויח בשבת, לא יודע איפה זה הלך. לגראז'ים, לרפורטים, לא יודע, לא באו קליינטים, הגעתי. אז למה לי לעבוד? ושימו לב טוב, את זה אומר אדם שהוא לא שומר שבת, הוא נוסע בשבת, אבל לא עובד. אומרת, זה ניסוי אמיתי. לא כאילו רוצה להוכיח משהו. תכלס. למה? כי אני מסביר לכם, 7 זה מספר שאין לו שום תועלת חומרית. אצל עם ישראל, אצל גוי כן. כי גוי הוא יצור חומרי. אבל עם ישראל, הוא קיבל נשמה אלוקית. עם ישראל התעלה מעל הטבע. אותי ביני ובין בני ישראל. ולא זו בלבד. כי היא מקור הברכה. הסיבה שעם ישראל היה מבוסס בכל הכלכלה בעולם, בגלל ששמרו את השבת. בגלל ששמרו את השבת. ומי שרוצה יראה את זה גם כאן. כל אותם קונצרנים ענקיים, מהקיבוצים ועד מי יודע מה, שלא שמרו את השבת, מוטטו. אתם רוצים הוכחה? תבדקו. הזרם הקיבוצי היחיד ששמר שבת זה הקיבוץ הדתי. הוא הזרם היחיד שלא התמוטט בשבר הקיבוצים.
כלומר, אני לא אומר לכם תיאוריות, אני בדקתי כל דבר. עובדות בשטח. כי מעבודה של שבת אף פעם לא תהיה רווחה. כי זה חוק בטבע. של גוי קד. והיהודים ששומרים שבת בכל מקום, הם עוד למעלה. ומנהלים את העולם. למה? בזכות השבת באה להם ברכה, כי היא מקור המדרכה. חמדת ימים אותו קוראת. מה זה חמדת ימים? מה פירוש השבת שנקראת חמדת ימים? כתוב ברמב"ן רבי משה בן נחמן בתחילת פירושו לתורה. אומר דבר כזה, חמדת ימים פירושו, הקדוש ברוך הוא חמד את השבת. הוא כביכול. ולכן במנוחתו לא ישכנו הרעלים. לא נתן אותו לשום עם. חמדת ימים פירושו, הקדוש ברוך הוא רוצה את השבת ונתן אותה רק לעם שלו. בנים אתם לשם אלוקיכם. עם ישראל נקראים בנים של הבורא יתברך. ומתי מתקיים הקשר בין האבא לבן? בשבת. אז אנחנו קוראים לשבת שבת מלכתה. אותה שבת שבה היא ממלאת את הישות של האדם. ואם דיברנו על השבת מאז ומעולם, שימו לב טוב, מה נגיד בדור שלנו? הלו מעולם, מעולם בתולדות האדם. לא היה מצב שבן אדם היה צריך כל כך הרבה רגיעה, שלוות הנפש. אנחנו חיים בעולם דחוס באינפורמציה, במתח, באקשן, בסקרנות, בצרות. פעם בן אדם גר באיזה כפר. את מי הוא ראה? את מי הוא הכיר? עם אותם אנשים שהוא הלך לגן, עם אותם אנשים הוא נקבר בבית הקברות. איפה הוא הלך? כאן גר הסבתא וכאן נגיס, כולם גרו באותו אזור. הוא ידע משהו חוץ מהכפר הזה? כלום. הדאיג אותו משהו? לא. היום הלכנו רבותיי, מה באנטרקטיקה אנחנו יודעים? ומה למאדים אנחנו צריכים לדעת איזה סלעים יש על המאדים, ושלחו את הדיסקאברי או לא שלחו, והמניה עלתה או לא עלתה, ותגיד, הדודה כבר חולה או שהיא עוד ברירה, או ש... ומה... כלום, הראש שלנו עובד 24 שעות ביום, גם שיושנים. גם בחלום אין לך מנוחה. החיים של בן אדם הפכו לטירוף אחד גדול, וכל יום יותר ויותר. יותר ויותר. פעם, היום בן אדם הולך 2-3 טלפון מסביב, אתה רואה אותו, תופס אותו כאן אחד טרן טלפון, ועם דיבורית באוטו ככה, אתה רואה אותו, הוא לא יודע איפה הוא חי בכלל. איפה הוא חי? מזל שיש לו רק 2 אוזניים. מה לו 4? הוא. וישראל מקום ראשון פלאפונים בעולם. כמו בשאר הדברים. אז האם מישהו יכול לפקפק בכלל במציאות של שבת? שכל המציאות של הנחזור זאת אותה התנתקות. אני זוכר, אני לא אזכיר את שמו, או אפילו גר לא רחוק מכאן, באדם שהיה פעם עיתונאי, ואחר כך פוליטיקאי, ואחר כך הקים מפלגה, מישהו. ואני זוכר פיליטון שהוא כתב כעיתונאי לפני בערך 17 שנה. והוא תיאר איך הוא נוסע בשבת עם אשתו לים. וקודם ויכוח באיזה חוף, איפה ניסע? היא אומרת לחוף הזה ולחוף הזה, ומה ליבש, ומה נביא, ומה... טוב, מתחילים כבר לצאת, כאן הרמזור, כאן קיים כך, מגיעים לקר, אז איפה כיסא נוער, איפה שם? אז פתאום מישהו זרק כדור על הראש שלו, ואחר כך מישהו התחלק עם זפת על כאן. בקיצור, אני לא אתאר לכם עד הסוף, הוא תיאר את אותם 4-5 שעות שנסעו לים, כסיוט אחד מתמשך. ואחרי זה עוד אומרים שנהננו. ואני לא צריך לתת לכם את הפירוט כי אתם מכירים. לכן הקדוש ברוך הוא נתן לעם ישראל יכולות אדירות
שמקבלות כאן את הביטוי שלהם. בואי קלה, מהי אותה נשמה יתרה? של מציאות אחרת עלי אדמות, אומרים חז"ל, אין מאור פניו של אדם בשבת כי פניו ביום חול. הפנים משתנות. ותאמינו לי, אפשר לראות את זה. כי באדם שמקבל את קדושת השבת, הוא הופך להיות גם בחיצוניות, גם במראה, לא רק בשלוות הנפש, לא רק בשלוות הבית. הדבר, מה שמדבר הכי הרבה אל האדם, זאת אותה שבת. אבל בתנאי שהיא שבת שלמה, מלאה, ופתאום הוא רואה עולם אחר. יום אחד בא לבקר אצלנו אבא של תלמיד, כולם היו פה, קיבוצניק, אפילו שלא רואים כיפור. אותם הורים של אותו תלמיד, אדם בעל עמדה, בחירה, משנה למנכ״ל של אחד הבנקים הגדולים במדינה. הוא ממש אנטי, זו לא מילה. הוא הסכים, מתארח באיזה מלון, הוא בא לראות. הסתכל, הוא אפילו לא פתח את הסידור, פרינציפ. לא, שיהיה סידור פתוח אפילו. הסתכל בבוקר, הסתכל בערב, ישבת לי בסעודות. וברחובות. מוטה שבת, הוא אומר לי, תגיד לי, אני ראיתי שקט, שלווה. הוא היה רגיל כמובן בטלוויזיה, שמה עושים בשבת דתיים? רק אבנים. כולם הולכים שכפץ, עם פאוץ', עם אבנים, ורק עוסקים ברוגטקות. זה מה שהוא ראה בטלוויזיות. שקט, שלווה, כולם שמחים, כולם חייכים בחוף. תגיד לי, זה כל שבת כאן ככה? אמרתי לו, לא, ארגנו בשכה את הכל. מה יש לך אנחנו? בשבילך, כל השכונה בשבילך, הצגה. מציאות אחרת. אבל המציאות הזאת היא מציאות שיכולה לבוא רק מהקדוש ברוך הוא. כי אני לא מתכוון להסביר לכם את זה בכלל באופן שכלי, כי זה לא ניתן. כי באופן שכלי אתה לא יכול לקחת באדם לעשות לו סוויץ', פעם, ועכשיו שכחת מהכל. אין לך דאגה, אין לך אוברדרפט, אין לך מס הכנסה, אין לך קופת חולים, אין לך שום דבר. לא אפשר. זה רק כי ששת ימים עשה השם שמיים וארץ, וביום השביעי שבת וינפש. וינפש פירושו, באה כאן נפשיות. באה כאן רוחניות חדשה. אותה רוחניות חדשה היא יוצרת אדם חדש. זה שיהיה ברור. לכן זה לא יכול להיות בכלל אצל גוי. כי אצל אדם שהוא מתחבר, מזדהה עם הקדוש ברוך הוא חלה בשפת הביולוגיה, קוראים לזה מוטציה. מוטציה פירושו שינוי גנטי. פתאום בשבת הוא בן אדם אחר. הוא בן אדם אחר. למה? כי הוא מחובר כרגע לקדוש ברוך הוא. אבל זה לא ניתן חצי חצי. אם אתה חי עם המעריב והידיעות והארץ והמתח, אז אתה תראה גם בכנסת אותו דבר. יום אחד אמר לי אדם, תראה, אני רציתי לחזור בתשובה, והלכתי לבית כנסת, עמדתי בסוף. ואני רואה שני אנשים יושבים לפניי בבית כנסת, אמרו לו, איזה מנהיה קנית הזאת, תעזוב, תרד, מה אתה, אני ככה. כל הזמן עסקו בדיבור בבית כנסת, מניות, פוליטיקות, הכל, הלכתי אחורה, אין לי מה לעשות שם. אמרתי לו, אתה צודק, מה אני אעשה? אתה צודק. זה לא שבת ולא בית כנסת. זה בן אדם שאומנם לא נוסע בשבת, הוא שומר את השבת פורמלית, אבל אין לו את הפנימיות. לזה קוראים בתלמוד, אין לנו לא משלוות הרשעים ולא מייסורי הצדיקים, אלא לא זה ולא זה. הוא באמצע. אותו בן אדם שמסתכל, וואי, בואו נראה.
השבת הזאת, אתה יודע, עוד 10 דקות כבר תצא השבת, הוא כבר, אני מת על הציגריה, תשמע, ויש לנו כרטיסים, הציגר שונה, מתי נצא כבר? כבר, הוא כבר בספירה לאחור, הוא גם לא נהנה כל ה-26 שעות. הוא לא נהנה. הוא קוראים לזה במאסר בית, שמעתם מה זה מאסר בית? הוא דתי, הוא שומר מצוות, הוא לא נוסע, אבל מה איתך בפנים? בפנים נשארת אותו דבר. אז באמת הבן אדם, השכן שלך אומר, מה, מסכן, זה מסכן. אבל אם אתה הפוך, אתה באותה שבת מתעלם, נמצא עכשיו יום מנוחה הקדושה, עם התורה הקדושה, עם השבת הקדושה, עם המשפחה הקדושה, עם הכל. אתה חי רובינזון קרוזו. אתה חי באי. כל העולם לא נמצא בכלל. היטיב לתאר את זה משורר גרמני גדול. אולי שמעתם עליו, היינריך היינה. הוא היה גאון עצום. הוא המיר את דתו בגיל 18. הוא נקרא המשורר הגרמני מספר 2 אחרי גתה. מומר. ואחר כך הוא כתב ביומנים שלו שמיום שהוא המיר את דתו לא היה לו יום אחד של מנוחה. 7 שנים שכב במיטה חולה. אחרי זה הוא חזר בתשובה. ואז שהוא חזר בתשובה הוא כמה כתב שירים כמה נדרים. אחד הוא כתב על השבת. והוא כותב ככה. איש יהודי מסכן, סנדלר, בזוי ועלוב, עובד קשה, בקושי מרוויח, לועגים לו. אבל הנה מגיעה השבת. הוא סוגר את הדלת, ועכשיו הוא לא סנדלר, הוא מלך. אשתו היא לא אישה ענייה, אשת סנדלר, היא מלכה. נכון, אין הרבה בבית. בקושי זה ענף של דג מלוח, אבל זה לא כמו לוויתן. אין הרבה מעדנים, יש בקושי חלה קטנטנה, זה אצלו כמו דליקטס, כי הוא שכח מהכל. באותם 26 שעות הוא לא סנדלר, ושכח את הצרות, ושכח את האנטישמיות, ושכח את הבעיות, הכל. ככה תיאר אותו, המומר הזה שחזר בתשובה, היינריך היינה. שוב, זאת מציאות שלא תיתכן ברמה שכלית, ברמה טבעית, אלא אך ורק אותה מתנה מיוחדת. מתנה יש לי בבית גנזי, אמר הקדוש ברוך הוא, ושבת תשמע. ואותה שבת אני נותן אותה אך ורק לעם סגולה. לכן זה נקרא סוד עליית העולמות. ואנחנו אומרים את זה בקטע מהזוהר. ואנפה נהירין בנהיר העולה. הפנים מאירות באור אחר לגמרי. כי השבת מתעטרת בעולמות רוחניים. כל העולם מתעלה. עולם אחר. עולם של מציאות אחרת. לצערנו, רבותי. לצערנו. אותה התנהגות של עם ככל הגויים מרסה גם את זה. ובשנים האחרונות אנחנו עדים שאפילו יום של שבת שבתון, יום הכיפורים, הפך ליום האופניים. אותי בני ובן בני ישראל. כי ברגע שמתנתקים מהשבת, אנחנו הופכים להיות עם כמו כלום. לא כמו הגויים, יותר גרוע מהגויים. נסראללה מדבר כל הזמן בעזרת השם ועם ירצה השם. ואחרי כל ניצחון שלו אומר ברוך השם. ממזרח שמש עד מבואו, מבוש ועד נסראללה. וככה כל העמים. איפה התחיל הנתק? כי שלא מחוברים לבטריה. כי שאין את ההשראה האלוקית, רבותיי. ואותה השראה אלוקית ניתנת בשבת.
היא שמרוממת אותנו להבין ולראות ולחוות ולהיות ישות רוחנית שלמה. לכן רבותיי, עלינו לדעת, שובה ישראל עד השם אלוקיך כי חשלת בעווניך. השבת היא הדבר הכי טוב. אני עכשיו לא מדבר מנקודת מבט דתית, אלא אנושית, גופנית, נפשית, משפחתית. אבל אז גם יש לאדם שבוע אחר לגמרי. שבוע אחר לגמרי. הוא רואה את העולם אחרת. הוא רואה את העולם בעיניים של בורא עולם, בעיניים צלולות, ובראש מיושב. זה הפירוש שיותר משי שמרו ישראל את השבת, שמרה השבת על ישראל, שאמר אחד העם. אנחנו צריכים להמשיך ולקוות שאומנם התבונה תחזור לעם החכם הזה, עם חכם, אבל אומר תרגום אונקלוס בפרשת האזינו, משה רבינו אומר פרשת האזינו, עם נבל ולא חכם, מסביר תרגום אונקלוס, דקבילו אורייתא ולא חכימו. קיבלתם את התורה, קיבלתם האינפורמציה, קיבלתם את הכל, את כל הדאטה בית, את כל הנתונים, ולא הקלתם את זה, ואתם לא רואים איפה אתם חיים, ולא חכימו. עם נבל ולא חכם. כך אומר משה רבינו, אדון הנביאים, ראי המאים נא. לכן אשריכם שאתם באים כאן, ברוך השם, לעוד הרצאה ועוד שיעור. וכמה שאדם מקבל יותר דברי תורה, לבבו מבין יותר. הוא הופך להיות לקשור לאלוקים יותר, לרוחני יותר. הווה אומר ליהודי יותר. כי אמר רבנו סעדיה גאון לפני 1,100 שנה, אין אומתנו אומה אלא בתורותיה. זה נקרא יהודי שמחובר לתורה. ואתם הדבקים בשם אלוקיכם חיים כולכם היום. וישב אצלי בשבת איזה בחור, מה זה רחוק, עם שערות ארוכות, לומד קולנוע, אומר, אם לפני שנה מישהו היה אומר לי שאני אשב בשבת באיזה בית של בן אדם חרדי, הייתי משהו משוגע. אבל הוא יודע. וכך כולם. כולם. בשוב השם את שיבת ציון היינו כחולמים. ואני בטוח שגם כאן יושבים אנשים כאלה. שזה שהם נמצאים כאן זה חלום, אבל חלום יפה. אבל חלום טוב. ואנחנו ממשיכים להאמין, ממשיכים לכבוד. שעושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. כל אחד כותב על הקירות שהוא יכול. את האף הוא לא יכול לנגף. עם החברים שלו בקואליציה הוא לא יכול לעשות שלום. הוא יכול לעשות שלום עלינו? עושה שלום במרומיו, זה מלך שהשלום שלו, שמו של הקדוש ברוך הוא שלום. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. ועל כל ישראל, ונאמר אמן.